וזה גם נקודת סוף. אז אף פעם שהגיע לגבי התחלה. אז התשובה היא כזאת. בתוך הזמן והמקום, אתה לא יכול להגיע לנקודת התחלה ולנקודת סוף, כי הזמן הוא אינסופי. ובתוך זמן אינסופי, יש לנו אינסוף מסיבה תוצאה. אז בתוך אינסוף, תראה, אם בכל זמן ומקום יש אירוע, והזמן והמקום הם אינסופיים, אז איך תמצא התחלה לכל האירועים? איך תמצא סיבה לכל האירועים? איך תמצא תכלית סופית לכל האירועים? אין, כי אין סוף לזמן ואין סוף למקום. אז אתה לעולם לא תגיע לתכלית סופית, לעולם לא תוכל להגיד לי, זאת התכלית, כי גם אחרי היא עוד משהו. כי איך שלא תגיע, תמיד תהיה לך, היא מובילה לרגע הבא. ואם תלך אחורה, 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 תגיד לי, זה הסיבה. ומה סובב אותו? מה היה הסיבה שלו? תבין? עכשיו, אז מה זה אומר? שמהצד שהעולם קיים לנצח נצחים, מהצד שהעולם קדמון, שהמקום והזמן קיימים תמיד, מהצד של השכל, שתמיד יש נפרדות, מהצד הזה לעולם לא תהיה תשובה מוחלטת לשאלה מה התכלית, אלא... וזה ההיבט שבאין משמעות, זה ההיבט שאין משמעות. לא, זה ההיבט שמוס יש משמעות חלקית. שאתה יכול בטווח מסוים לראות חוקיות של סיבה ותוצאה, אבל באופן המוחלט... אתה נראה לך הכל? מה? אתה נראה לך הכל? כשאני אומר בזמן מוחלט, אתה תמיד באופן חלקי. באופן חלקי החלק במקרים. באופן חלקי על כל המקרים. מה שאתה רוצה רק חלקי. לא מקיף, אתה לא יכול להקיף הכל. אם זה חלקי, זה זאת אומרת חלקי. אתה לא יכול להקיף הכל בשום מצב. אז זה שום בבית שיש לו משמעות, כי אתה לא יכול להגיע למשמעות. לא, אתה יכול להגיע למשמעויות חלקיות, אבל לא מוחלטות. מה זה עושה לך משמעותי? זה כלום. אני רעב, אני אוכל. למה אני אוכל? כדי לא להיות רעב. יש לי משמעות חלקית, אבל אין משמעות מוחלטת. למה? כי אם תשאל אותי, ולמה אתה לא רוצה להיות רעב? נכון, אז זה משמעות מוחלטת, זה משמעות חלקית. עכשיו, בקטע של השכל, של ההפרדה בין לפני לאחרי, וזה, אין לזה בסוף פתרון. למה המשמעות המוחלטת? כי אין מוחלטת, אין איזה עצירה, אין איזה סטופ. רגע, אתה אומר קודם שיש, בבית אחד שיש משמעות, בבית אחד שאין משמעות, בבית שלישי שזה לא משנה לך, כן? עכשיו אני אומר לך, על בית שיש משמעות. תקשיב. זה עובד ככה. שיש משמעות זה חייפי, גם כשהקצות יש משמעות זה חייפי. זה לא יקר משמעות, זה לא משמעות, זה שתי עדיקים אין משמעות. מייצד של הפרדות. רגע, חכו. אתה תתרכז טוב. אם היית מבין עד הסוף את מה שאמרנו, והיית מבין עד הסוף את מה שאמרת, אז לא היית אומר את מה שאמרת. למה? כי אמרת, אז לפי כל הצדדים אין משמעות. כשאתה אומר אין משמעות, אתה מבין מה אתה אומר? אתה מבין? אתה אומר, אין לזה משמעות. זאת אומרת שבעיניך עדיין יש דבר כזה משמעות. זאת אומרת, תראה, לכל מה שיש פה אין משמעות. מושג משמעות. כן, עכשיו, אז מה המשמעות המושג למשמעות? זאת אומרת, אז כשאתה אומר, תראה, אין לזה משמעות, אתה בעצם, זאת אומרת שבתפיסה שלך אתה עדיין יכול לתפוס מה זה משמעות. כי אם לא היית מסוגל להבין מה זה משמעות, לא יכולת לומר שאין לזה משמעות, נכון? זאת אומרת שאתה לא באמת חושב שלשום דבר אין משמעות. אמרת שלפי כל הפרדים זה לא נכון. אין משפט לוגית, לא אי אפשר להגיד לפי הסבר הזה והזה לשום דבר אין משמעות. זה אין דבר כזה, כי אם ההסבר אומר שלשום דבר אין משמעות מוחלט, אז זה מבטל את מושג המשמעות, ואז לא שייך לומר שאין משמעות. האם אפשר להגיד שמשמעות חלקית זה לא נקרא משמעות? משמעות חלקית זה משמעות חלקית. כן, משמעות חלקית היא לא משמעות מוחלטת, אבל היא משמעות חלקית. אבל משמעות חלקית היא משמעות. אין משמעות מוחלטת, יש משמעות חלקית. אל תוסיף מה שלא צריך להוסיף. לא, בעיניי. שולחן זה שולחן, זה לא כיסא. אם זה לא כיסא, זה לא אומר שזה גם לא שולחן. זה לא כיסא, אבל זה כן שולחן. אני לא חייתי ששפה זה לא כיסא. לא, אתה אומר, אם זה לא משמעות מוחלטת, אז אין לזה משמעות. אם זה לא משמעות מוחלטת, אז אין לזה משמעות מוחלטת. זה משמעות חלקית, זה לא משמעות בעיניי. זאת אומרת שלשום דבר אין משמעות. עכשיו, אם היית חווה שלשום דבר אין משמעות, אתה יודע מה זה אומר? שאתה לא מחפש משמעות. אז כל דבר הוא משמעותי, באותו מידה. אתה מבין את זה? אני מבין, זה השאלה הבאה שלי. לא, רגע. אז לא שייך שבן אדם מגיד לחיים אין שום משמעות. כי אם אין שום משמעות, אז רגע, ויש דבר כזה משמעות? אם כן, אז מה, איך יכול להיות? אמרנו שאין שום משמעות לשום דבר. ואם אין שום משמעות לשום דבר,
אז לא שייך לומר שלחיים אין משמעות, כי אז כל דבר הוא משמעות. כי להגיד שאין משמעות, כשאומרים על משהו שהוא לא משמעותי, מתכוונים לומר, הוא לא משיג שום תכלית. אבל אם אין שום תכלית, מה שייך לומר על דבר שהוא לא משיג שום תכלית? אין תכלית. זו משמעותי בפני עצמו, מה אתה רוצה? נגיד, אומרים לך, אתה רוצה לבוא לפה, אתה אומר כן. אומרים לך, אתה רוצה ללכת סתם לשבת בכלא, אתה אומר לא. אומרים לך, למה לא? מה המשמעות של זה? אבל פה יש משמעות. זאת אומרת, מה אתה בעצם בא לומר? זאת אומרת, פה זה משיג לי תכלית. שם זה לא משיג לי תכלית. אז מה המשמעות? נכון? שאומרים על משהו שהוא לא משמעותי ומנסים להוריד בערך שלו, זה בעצם אני, תראה, הוא לא משיג שום תכלית. כאילו, מה? הוא לא משמעותי. אבל אם אתה חושב שאין שום תכלית, למה אתה אומר שהוא לא משיג לו שום תכלית? אז מה הבא בזה? למה יש משהו שכן משיג תכלית? שום דבר לא משיג שום תכלית. אין דבר כזה תכלית. אז אם אין דבר כזה תכלית, אז אתה עכשיו בשיא המשמעות. אם היית חושב שאין שום משמעות לחיים שלך, אז היית חווה את הדבר הכי משמעותי בחיים. היית חווה שעכשיו יש לך הכל. כי אם אין שום משמעות, אז אני לא צריך שום דבר, אני לא רוצה שום דבר, אז עכשיו יש לי הכל. הבנת? באמת חלקית, משמעות חלקית, אבל אני רק רוצה לברר אם הבנתי. זאת אומרת, מה שאמרתי, מבית אחד אין משמעות, כי אין משמעות. מבית שני, משמעות חלקית. בוא, אני אסביר את זה אחרת, לא, אסביר את זה אחרת. מהיבט אחד, לכל דבר אתה יכול להגיד שיש לו משמעות, אבל מאחר שהיא חלקית, אתה יכול להגיד שאין לו משמעות. זה בסדר? מהצד שאנחנו מחפשים את המוחלט, אין לזה משמעות. מהצד שאנחנו מחפשים את החלקי, אין לזה משמעות, ואז לכל דבר יש משמעות. ומהצד שזה חלקי, אז יש דברים שיש להם משמעות, יש דברים שאין להם משמעות, אבל זה לא משמעות מוחלטת. אבל אני רוצה להוסיף עוד פרספקטיבה לכל הפרספקטיבות האלה. הפרספקטיבה הנוספת אומרת שהזמן והמקום הם אחד. מה זאת אומרת? כי בתוך החוקיות של הסיבה תוצאה, אתה לעולם לא יכול להגיע לתכלית סופית. אבל יש פרספקטיבה שאומרת שאין הבדל בין שאין, נגיד. זאת אומרת, הפרספקטיבה הזאת, אין בכלל את השאלה מה המשמעות, כי אין שינוי. רק מה זה המשפט הזה, מהצד הזה שאין משמעות, זה המשמעות. אני אסביר לכם, מי שרוצה למצוא תשובה מוחלטת לשאלה מה משמעות החיים, אין דרך. יש דרך להבין משהו שיגרום לכך שלא תהיה לך שאלה מה משמעות החיים. איך? עכשיו, קודם כל, לא משנה איזה תשובה אתה תמצא, תמיד תהיה לך שאלה מה המשמעות של זה, מה המשמעות של זה. אבל אם אתה תבין שהכל אחד, ושאין הבדל בין אתמול, להיום, למחר, לפה, לשם, אז לא תהיה לך את השאלה מה המשמעות של זה שיש פה שבעה בקבוקים, כי אין הבדל בין שבעה לשלושה, לחמישה, לשישה, למאה, לאש, איזה. אם אין הבדל בין יש לאין, אז אין שאלה מה המשמעות של יש, ואין שאלה מה המשמעות של אין, כי אין הבדל ביניהם. אז מצד שאין הבדל ביניהם אין שאלה, מצד שיש הבדל ביניהם אין תשובה. נבין? ויש לך תשובה חלקית, לפי חוקיות מסוימת, ובאופן מוחלט אין. הבנו את הנושא הזה? מה את הבנת? שום דבר לא הבנת. הבנת? את המילים הבנת. בוא נתחיל במילים, מילים הבנת. ברור. כן, ברור. איך זה ברור? ברור זה... ברור זה... ללב הבית. אוקיי, מה הבנת? מה הבנת? יש לי סלב בראש. אבל זה הקטע. יש לך סלט, כי אני הראיתי לך שהכל נכון. הסלט הוא טוב. זאת אומרת, למה יש לך סלט? כי את מנסה להגיד, רגע, אז יש או אין? למה יש לך סלט? למה אתה חווה סלט? יש, אין, אין, יש, אין. כן, אבל לא, אבל גם יש, גם אין, גם חלקי, גם לא חלקי, גם פה, גם זה, גם זה. מה שהבנתי בגדול, שבכל מקום שיש, יש את האין. עוד פעם? בכל מקום שאני מוצאת את ה... יש, בכל מקום שאני מנסה, יש, יש, יש את האש, יש גם את האין. אוקיי. אז, וזה, זה בעצם נכון לגבי כל דבר שאני מנסה לנתח או לתפוס. אוקיי. מה את רוצה? מה את הבנת? אני הבנתי שלמעשה בסופו של דבר אנחנו נגיע בתוך התפיסה שלנו של השכל, תמיד יש סיבה, כאילו תהיה לנו, אנחנו חייבים למצוא תכלית, אבל ואנחנו בתוך הזמן, אז שם יש סיבה ותוצאה, ואז תמיד יהיה לנו איזושהי סיבה ותוצאה, אז כאילו יהיה, אז מזה נסיק איזושהי משמעות חלקית. נכון. זה בתוך הנפרדות.
נכון, ובתוך הנפרדות אין משמעות מוחלטת. אין משמעות מוחלטת, ואז זה מפחיד להיכנס לתוך האחדות, כי אז אתה אומר... לא, אבל באחדות אין שאלה. באחדות אין שאלה מה המשמעות, כי אין שינוי. אם אין שינוי, אין שאלה למה זה ככה, כי זה לא השתנה. אז אם אין שינוי, זה גם מפחיד. מה זה אין שינוי? מפחיד זה כשיש שינוי. אם אין שינוי, גם אין מפחיד. אין שינוי, זה אומר, תסתכלי. תראה בריאן, תראה יד, תראה יד. אין שינוי, תראה. אין שינוי, אותו דבר. אין שינוי. אם היא מבינה שאין שינוי, לא היית שואלת למה שמת את היד. אז זאת אומרת, אין הבדל בכלל. את רואה את היד הזאת פה, היא גם עכשיו שם פה. את רואה שאין פה שום דבר, גם עכשיו אין פה שום דבר. באמת? אם היא תופסת את זה ככה, אז את לא שואלת למה שמת פה את היד. אז זאת אומרת, גם תמיד היה פה יד, וגם אף פעם אין פה יד. אז לא שואלת שואלה למה שמת פה את היד. מה הבנת? אני חושבת שזה מין מציאות כזה של הידי. אולי יותר מציאותית. אולי יותר מציאותית. למה פתאום? הכל יכול להיות? לא, לא יכול להיות. קורה. הכל קורה. כן, הכל קורה. הכל קורה, והכל כזה... זה נראה לך לא הגיוני. לא, זה נראה לי הגיוני. לא, אני לא אמרתי שזה נראה... מה את יודעת? יכול להיות. לא, רק צריך... כן, לא חשבת על האופציה הזאת. תראי, בן אדם לא... האם פעם חשבת על האופציה? כבר היום המדענים מבינים שלפני שאתה רואה משהו, הוא נמצא בסופרפוזיציה. נכון? מכירים את הנושא? יש את הסיפור של האטומים בתורת הקוונטים, שאומרים לך, אם את מסתכלת על הדלת, יש פה דלת. אם לא הסתכלת, מה יש שם? הכל. איך שהסתכלת, נוצר הדלת. לא הסתכלת, יש שם הכל. זה מבחינה מדעית. לא מכירים את זה, זה דבר מפורסם. זאת אומרת, כשאת רואה בקבוק, את יודעת מה קרה כשלא הסתכלת עליו, מה היה שם על השולחן? הכל, הוא גם היה וגם לא היה. הוא גם היה וגם לא היה. אם אומרים שהיה הכל, זאת אומרת שהוא גם היה וגם לא היה. וכשהסתכלת עליו, אז או שהוא נמצא או שהוא לא נמצא. אבל לפני שהסתכלת עליו, הוא גם היה וגם לא היה. עכשיו, מה שהמדענים לא יודעים, שאני מגלה את זה, שגם אחרי שהסתכלת עליו, הוא גם היה וגם לא היה. זה מה שהיה, זה ההבדל. הם אומרים לך, לפני שהסתכלת, לפני הבריאה, היה כל אחד. לא היה הבדל בין שניהם. ואחרי הבריאה, אחרי שהסתכלת, עכשיו יש צמצום. ואני אומר לך, גם אחרי שיש צמצום, גם אחרי שעכשיו ראית את הבקבוק, תדע לך שגם עכשיו הוא בסופרפוזיציה. אבל הם הוכיחו שיש רק שתי אפשרויות. הם הוכיחו שזה מה שהם ראו. נכון? הם ראו ככה, כן. נכון. אבל זה לא משהו, זה באמת אובייקטיבית ככה. נכון? אף אחד לא דמיין שלפני שאתה רואה את הבקבוק, הוא גם ישנו וגם איננו. אף אחד לא דמיין את זה. והנה גילו. אז אני מגלה לך שגם אחרי שראו את שני האטומים, אחד מפה, אחד משם, תוך כדי שראית אותו רק פה, הוא גם שם. כאילו הם גילו שלפני שראיתי אותו, הוא עבר גם מפה וגם משם. ועכשיו שראית אותו,